מי אמר שהכסף הגדול נמצא בהייטק? בואו להרוויח בין 15,000 ל-25,000 שקלים בחודש. הכירו את קורס האינסטלציה הכי מקצועי ומעשי שיש, שיאפשר לכם להשתלב במקצוע ולהרוויח בכבוד בתוך 3 חודשים בלבד. במהלך הקורס תלמדו על יסודות האינסטלציה והסניטציה, איך מטפלים בדודי שמש וחשמל. תקבלו מידע רחב על מתקני תברואה ביתיים, עירוניים ותעשייתיים. תכירו בצורה מעמיקה את כל סוגי הצנרת, הכלים הסניטריים, מערכות חימום וטיפול המים הקיימות. וכל זה בליווי צוות מרצי מיומן, מנוסה, איכותי ומקצועי. בחוויית לימוד ברמה שלא הכרתם. במסלול בוקר או ערב לבחירתכם. עם הכנה לתעודת הסמכה מטעם משרד התמ"ת. סיוע והכוונה לעצמאים בפתיחת עסק. והשתלבות בעבודה כבר במהלך הקורס. בליווי אישי ומקצועי, צעד צעד על ידי צוות המכללה. השאירו פרטים עכשיו.